בקלי קלות ערוץ המותג והסלוגן שלי קרביץ, תראו איזה סלט גזר אסיאתי הכנתי. צ'יק צ'אק הוא בקלי קלות, הוא פר וצמחוני וטבעוני ובריא. אז מי שרוצה להכין אותו שיצפה בסרטון, ולכם מה זה טעים ופנק, תעשו לי לייק על הדרך, תשתפו את המתכון, את הסרטון ואת הערוץ שלי, שיהיה לכולם טעים. אז קדימה, מתחילים. ברוכים הבאים שוב לבקלי קלות, הערוץ המותג והסלוגן שלי קרביץ. לכל הצופים שלי בארץ ובעולם, Welcome to my channel. והיום אני רוצה להכין סלט גזר בריא וטעים בסגנון אסיאתי, הוא פרווה, צמחוני וטבעוני, אז זה מתאים לכל המשפחה, וגם יכולים ככה להכין את זה לכבוד החג, פסח, שבועות, לאירוח, שבתות, חגים ואירועים. אז כמה טעים וקל להכנה, אז קדימה, אנחנו נתחיל. אז יש לי כאן סלרי, כרפס, עם הענפים, ברך 2, וקצת עלים, branches and leaves, אוקיי? 2. עכשיו, יש לי כאן גזרים, 3 carrots, אוקיי? הם לא מבושלים, כמובן, קילפתי את הקליפה, שיהיה יותר נעים. אז מה שכעת אני עושה, או אני חותכת אותם למקלות דקים, או פשוט מה שאני עושה עכשיו, אני לוקחת גזר, אני לוקחת את המגרד של הקליפה, גרטד, ואני ככה יוצרת מקלות, אוקיי? רצועות, ריבן, אוקיי? אם יש לכם מכשיר שמכין רצועות, אתם מוזמנים לעבוד איתו, אוקיי? תראו, רואים? אבל הן יותר מדי ארוכות, אז אני תקף אקצר אותן. אתם יכולים לא את כל הכמות הזאת להכין, תלוי מה אתם רוצים ולמי אתם מכינים את זה, אוקיי? זה תלוי כמה אתם מכינים, אוקיי? אז אני מקצרת אותן, כי אני לא רוצה כאלה רצועות שאנשים יתעסקו עם זה. לקצר, אוקיי? שיהיה יותר נעים ללעיסה, אוקיי? ואם זה יותר מדי ככה רחב, אז ניתן אפילו כך, אוקיי? לחתוך לרצועות אם אתם רוצים, או שפשוט כפי שאמרתי, אתם חותכים לרצועות דקות, אתם מחליטים ממש קוביות כאלה, מקלות. אוקיי? תחליטו אתם מה עדיף לכם. אוקיי? To stick. אוקיי? אז תחליטו מה יותר כיף לכם, מה אתם יותר רוצים. זה מרקם יותר גס, הגפרורים האלה. וזה טיפה יותר עדין, אפשר לשלב כמובן גם וגם. אז אני אסיים לחתוך ונמשיך. אוקיי, סיימתי לחתוך. עכשיו אני עוברת לסלרי. אפשר לשים בינתיים בקערה. כרפס. אוקיי. אז את הסלרי אפשר לחתוך. יש לו כאלה סיבים, אוקיי, אתם רואים? פחות נעים, אז לחתוך אותו דק, אוקיי, אפשר לחתוך ככה לחצי, גם את העלים אני אקצץ, או לככה שליש, ואני מקצצת ככה דק. מי שלא אוהב כל כך הרבה סלרי יכול להוריד מהכמות טיפה לחצי, אוקיי? אבל סלרי זה מאוד מאוד טעים ומאוד מאוד בריא, אוקיי? גם את הענפים, גם את העלים, אוקיי? אז את העלים קצת יותר קטן כי הם יותר דומיננטיים. עכשיו אפשר לשים גם מי שרוצה כוסברה, קוריאנדר, אפשר שמיר דיל או
פטרוזיליה, פרסלי, כן? להוסיף פה זה טעים, וגם מי שרוצה בצל ירוק, קצת לקצות, זה גם טוב. אז אתם מחליטים מה שיש לכם בבית, כן? אז אני אסיים לחתוך, ואנחנו מיד נמשיך. בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את המתכון, את הסרטון ואת הערוץ שלי בין החברים, שיהיה להם גם טעים. ומי שלא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן. תלחצו לקוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם, ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו התראה, הודעה, ישר לטלפון, שעלה מתכון חדש. והכל בחינם, הדרכה מוסברת כהלכה. אוקיי? אז זהו, אני אסיים עם החיתוכים, ומיד נמשיך. אז יש לי כאן מעט שמיר די לליטל ביט, ומעט פרסלי בערך, כף וחצי, one and half tablespoon מכל דבר, מקצות זק, צ'אק, to the small pieces, עם הענפים, with the branches, אוקיי? כל הטעם הטוב זה נמצא בענפים, אז לא זורקים. גם כשאתם מכינים קציצות ירק, אתם יכולים עם הענפים של השמיר והפטרוזיליה והכוסברה, אוקיי? ראיתם איזה קלי קלות? אני מעבירה הכל לקערה, put in the bowl, אוקיי? קערת ערבוב גדולה, שנוכל לערבב את הכל. כעת אני מוסיפה מלח, סולט. אני אוסיף בינתיים חצי כפית, אף טיספון. אם חסר לי אני אוסיף עוד. אבל אם שמתם יותר מדי, אז זה בעיה אחר כך לתקן. אז תמיד להוסיף פחות, ואחר כך ניתן תמיד, אם חסר, להוסיף עוד. אני מוסיפה פלפל שחור, בלק פפר. לכל הצופים שלי שהם כבדי שמיעה, אני מקווה שאני עוזרת לכם בזה שאני מראה לכם את המצרכים, שיהיה לכם יותר קל להכין. שתדעו מה שמתי בדיוק. עכשיו צריך לאזן את זה, אז צריך להוסיף סוכר או לבן, או סוכר חום, brown sugar, בערך איזה כף, לפי הטעם, one tablespoon, brown sugar, או סוכר לבן, white sugar, או למי שאסור לו, אז אפשר לשים סוכר ככה תחליף, שוגר פרי, מה שיש לכם. אני אשים בינתיים שקית אחת, כן? אז ככה שהסלט יכול להתאים לכל המגוון האוכלוסייה, וגם זה סוג שזה לא מזיק. אני מוסיפה שמן זית, אוליב אויל, שתי כפות, 2 tablespoons, אוקיי, שיהיה טעים ובריא, אוקיי. אני מוסיפה רוטב סויה, סויה סוס. בינתיים אני אוסיף כף אחת, ואפשר להוסיף עוד, about 1 tablespoons or more, לפי הצורך. בוא נשים 2, 2. two tablespoons, שתי כפות, אוקיי? עוד אני מוסיפה חומץ, ויניגר, או מיץ לימון, או לימון ג'וס. נוסיף כף אחת בינתיים, about one tablespoon. אני מוסיפה גרעיני חמניות, פאפקין סיד, אוקיי? אפשר לקלוט אותם, אוקיי? בערך שתי כפות, 2 tablespoons, או למי שיש גרעיני, זה גרעיני דלעת, אוקיי? מי שרוצה גרעיני חמניות. אני מוסיפה סומסום, ססמי סיד, אוקיי?
גם איזה 2-3 כפות, 2-3 טייבלספונס, אוקיי? יש לי כאן אגוזי מלך, נאץ, אוקיי? אז או שבורים, או חצאים, אתם מחליטים, גם אפשר כאן 2 טייבלספונס, 2 כפות, אתם מחליטים, אפשר חמוציות, קרנברי, דריי קרנברי, חמוציות יבשות, שיש ככה בדרך כלל בט"ו בשבט, אוקיי? אז הסלט הזה צריך להיות מאוזן. אז צריך להיות גם טיפה חמוץ, טיפה סויה, טיפה מתקתק, שיהיה איזון, טיפה מלוח. בסויה יש מלח, אז להיזהר עם המלח שמוסיפים, אוקיי? שהכל יהיה מאוזן לנו. אתם תתאמו, תראו אם חסר משהו ותוסיפו, תאזנו, אוקיי? אז מה שנשאר זה לערבב, mix together. היטב. אוקיי. חמוציות יבשות ייתנו פה גוון גם מאוד יפה, אז אם יש לכם תוסיפו. אוקיי, או אפשר גם טיפה צימוקים, אבל הם בגוון או חום כזה או צהוב. אוקיי, אז אני איתם, אני אראה אם חסר לי משהו, אני מוסיפה. בוא נראה אם זה מאוזן או שאני צריכה להוסיף עוד משהו. אפשר להוסיף עוד חומץ, I add more vinegar, או מיץ לימון, כן? אפשר להוסיף עוד סוכר, more sugar free, אוקיי? ואם שמתם סוכר לבן או סוכר חום, אז יש מצב שאתם לא צריכים להוסיף עוד כאילו סוכר. תתאמו, אתם תואמים, אוקיי? אוקיי, בוא נראה אם עכשיו זה יתאזן לנו. יופי, עכשיו זה מאוזן. גם חמצמץ טיפה, גם טיפה מתוק, גם סויה, גם מלוח. מלוח כאילו במידה טובה, לא יותר מדי. וזה טעים. זהו, מה שנשאר זה להעביר לקערת הגשה. בקלי קלות ערוץ המותג והסלוגן שלי קרביץ, תראו איזה סלט גזר נפלא הכנתי. בנוסח אסיאתי צ'יק צ'אק ובקלי קלות הוא פר וצמחוני. וגם טבעוני, אז זה מתאים לכולם, יש לכם סלט טעים שאפשר להכין אותו כמובן בקלי קלות, אז כמה טעים וקל להכנה. אז מי שרוצה את הקישור למתכון המלא שיסתכל בתוך הסרטון בתגובות, או בערוץ שלי בקלי קלות המותג שלי קרביץ ביוטיוב, או כמובן בפרופיל שלי לי קרביץ, ותוכלו להכין למשפחה ולחברים מלא מתכונים טעימים ומפנקים. אז גם תעשו לי לייק על הדרך, תשתפו את המתכון, את הסרטון ואת הערוץ שלי, יהיה לכם מה זה טעים. אז תנו לי גם בלייק, אל תשכחו. וואו, איזה סלט להתפאר. אז קשו למטבח ותכינו, זה ממש ממש טעים. שומעים את הקרנצ'יות? מעולה. ביי, נתראה בסרטון הבא ואתם הולכים להכין. להתראות, ביי ביי.